שלום אנשים יקרים, יקרים לליבי, מה שלומכם? אני חייב להגיד לכם משהו שממש נכנס לי ללב וכואב לי ויש לי דחי בתוך הלב. מורנו הקדוש מורי כדורי, זכר צדיק וקדוש לברכה, נפטר והוא עשה הרבה ישועות. אני זוכר שעבדתי במחלק רהיטים ומישהו סיפר לי ששניים מהמשפחה שלו נפגעו מאוד חזק בפיגוע, והוא מהר הלך למורי כדורי הקדוש והוא אמר לו, זאתי נגזר עליה מיטה בידי שמיים וזאתי תחיה. וכך היה. הוא סיפר לי אותו אחד, זה היה לפני שנים שהייתי עובד, והוא נפטר ויושב בבית דין של מעלה, לומד תורה ומסתכל עלינו. ובמיוחד יש לנו את מורנו הגאון מאיר מלכה, שלקח על עצמו לטפל בעניינים של מורי כדורי הקדוש. הראו אותו בכל בוטק, הראו אותו איך הוא נלחם על הקבר שלו, והוא כל שנה שיזכה לחיים ארוכים. מורי מאיר שליטה, מאיר מלכה שליטה, שיזכה לחיים ארוכים, דואג לעשות לו הילולה. והשנה אנחנו נשתדל לשתף את הסרטון, נשתדל לנסות להגיע אליו, אני אשים את הקישור שלו, ולעשות, לעזור לו לעשות את ההילולה. יש הכנסת ספר תורה, ושספר תורה חס וחלילה מתעכב ולא טוב, זה יכול להביא לנו צרות לעם ישראל. תעזרו לו להילולה. כל אחד לא צריך אפילו ללכת, רק לתרום כמה שלבכם נודב, ותראו ישועות בעזרת השם. ומורנו הקדוש כדורי זיע נמצא בשמיים, ישמור עלינו, יעזור לנו. בעזרת השם, אני מבקש מכולם לתת יד למורנו הגאון מורי מאיר מלכה, שיבדל חיים ארוכים, ובעזרת השם לעשות את השמחה של הילולת מורנו הגאון מורי כדורי זיע בשמחה. וגם אלו שלא השתתפו אבל תרמו, נחשב להם כשהשתתפו. אז להשתדל, כל מה שלבכם נותן, יכול, נו. כל דין פרוטה כדין מאה, אתם תראו ישועות, אתם תראו הרבה דברים שלא חשבתם לראות. אז אנא מכם, קחו את זה לתשומת לבכם, תעשו שיתוף לסרטון, זה מאוד חשוב. תבורכו אמן תלה, אוהב אתכם אהבת אמת ואהבת חינם.